בשביל החוויה, שביט ליפשיץ, בפודקאסט על מסעות, אירועים וערכים. היי, אני שביט, בטף, היוזמת, המקימה והבעלים של בשביל החוויה, אירועים בדרך אחרת. ברוכים הבאים לעונה הרביעית של הפודקאסט שלי. העונה הזו מוקדשת לתוכנית המיוחדת שלי לשנת מצוות משמעותית. יהיו העונה שני סוגי פרקים. פרקים בהם אני מראיינת את משפחת קינן שהצטרפה לתוכנית השנתית שלי. בפודקאסט אנחנו עוקבים אחרי המסע שלהם לעבר שנת מצוות מלאת חוויות כיפיות ומשמעותיות. ופרקים בהם אני מראיינת מומחים בתחומם במטרה לתת לכם כלים והשראה איך להפוך את השנה הזו לשנת התבגרות מעצימה כדי שהילדים שלכם יגדלו להיות עצמאים, מאושרים, שמגשימים את עצמם. כזהו גם הפרק הנוכחי. בעולם שבו השינויים מתרחשים בקצב מסחרר ועתיד מציב אתגרים חדשים ובלתי צפויים, אני מאמינה שכדי להכין את הילדים שלנו למחר, אנחנו, ההורים, צריכים להעניק להם כלים להתמודדות עם כל מה שהחיים יזמנו להם. ללמד אותם איך ליצור חזון כדי שהם יוכלו להגשים את עצמם, ולהנחיל להם ערכים שיעזרו להם לעשות את הבחירות הנכונות עבורם. במסגרת תוכנית שנת המצוות, אני מלווה משפחות בתהליך שמכין את הילדים לא רק לבר מצווה או לבת מצווה שלהם, אלא להתפתחות עמוקה שמעצימה אותם להיות דור המנהיגים הערכיים של העתיד. היום, כשהבינה המלאכותית משנה כמעט כל היבט בחיים שלנו, וחשיבת עתיד הפכה לכלי חשוב בהבנת העולם החדש הזה, אני שמחה ומתרגשת לארח את דוקטור יעל צורי, מומחית בחקר עתידים ויועצת חדשנות, כדי לבדוק איך אפשר לשלב את הכלים האלה בחינוך. יחד אנחנו נחקור איך שילוב של חשיבה עתידית עם טכנולוגיות מתקדמות יכול לסייע לנו כהורים להעצים את ילדינו, לעזור להם להבין את הכוח שיש בבחירות שלהם ולהכין אותם לעולם המשתנה כדי שהם יוכלו ליצור עתיד מיטיב לעצמם ולחברה. יעל, איזה כיף שאת כאן. ממש כיף להיות, וגם לא אמרנו שאנחנו מכירות הרבה שנים וחברות, ואפילו השנה אני בשנת מצוות שותפה ושמחה להיות בדרך שאת מובילה. כן, אני גם אגיד שיעל עומדת גם מאחורי חלק מהשם של העסק שלי. וואו, לפני המון שנים. לפני המון שנים, כשאני הקמתי את העסק, אנחנו ישבנו אצל יעל במטבח, וחשבנו על שם לעסק, ואני הבאתי את בשביל החוויה, ויעל הביאה את האירועים בדרך אחרת. וואי, ממש היסטוריה. היסטוריה, אבל אפרופו חשיבת עתיד, כן. כן. יעל, קודם כל, תסבירי לנו בבקשה את המושג הזה, חשיבת עתיד, מה זה אומר? חשיבת עתיד זה בעצם באמת ממש הכי פשוט לחשוב על העתיד. אנחנו כל הזמן חושבים, המוח שלנו כל הזמן חושב, והוא חושב, הוא נוסע בזמן. ממש קוראים לזה ככה, מסע מנטלי בזמן. הוא נוסע גם לזמנים עתידיים, אנחנו מסמליצים כל הזמן את מה נאכל, מה נעשה לארוחת צהריים, איך זה יהיה כשאני אתראיין אצל שביט בפודקאסט, איך זה יהיה כשאני אסע לחול עם המשפחה שלי. אז כל הזמן, גם במצב מנוחה, אנחנו כל הזמן עושים מסעות בזמן. אנחנו גם חושבים הרבה אחורה, גם על זיכרונות שהיו וגם על עבר מסתעף, כלומר מה היה קורה אם הייתי עושה כך וכך או אם הייתי עושה דבר אחר. ובעצם אנחנו כל הזמן מכילים את עצמנו לסיטואציות, גם חשיבה על עבר מסתעף וגם חשיבה על מרחב של עתידים, על כל מיני אופציות. ובעצם אנחנו עם נטייה שונה לעשות את זה, כל אחד מאיתנו עם נטייה שונה לטווחי זמן, לאינטנסיביות של מחשבות כאלה. זה חלק מהדברים שבדקתי בדוקטורט, וזה מאוד עניין אותי, אבל בגדול המוח שלנו כל הזמן חושב עתיד, גם שהוא נח. זאת אומרת, כל הדאגות שלנו זה בעצם מזה שאנחנו חושבים על העתיד. לא רק דאגות, גם כל השאיפות, גם כל ההתלהבויות, גם חלומות, אבל כן, גם וגם. כל המורכבות הזאת של, שיוצרת בסופו של דבר את עצמנו, את הזהות שלנו, את הרצון שלנו. איך חשיבת עתיד בעצם יכולה לעזור לנו ההורים בגידול הילדים שלנו, בשביל שהם יהיו מנהיגים ערכיים? אני מסתכלת פה, אני מביאה את הכובע הזה של מי שמגדלת את המנהיגים הערכיים של העתיד, אז אותי זה מעניין, איך אנחנו לוקחים את המושג הזה של חשיבת עתיד, ויכולים לעזר בזה בשביל לגדל את הילדים שלנו?
טוב, קודם כל אנחנו צריכים לגדל את עצמנו, אז אולי לפני שנדברים על הילדים, בואי נדבר שנייה על עצמנו, ועוד לפני הקובד הזה של היותנו הורים, כי אנחנו רוצים גם בעצמנו לפתח את הרצון שלנו, לדעת מה אנחנו רוצים, או מה אנחנו, את הדעות, מה אנחנו חושבים, את הערכים שלנו, אז מתוך הדברים האלה גם אנחנו בונים זהות ומשמעות אישית, ככל שאנחנו חושבים יותר עתיד, אנחנו מרגישים יותר שיש משמעות, לאו דווקא יודעים בדיוק מה המשמעות, אבל מרגישים שיש משמעות, אז אם אנחנו מעמיקים בזה, אנחנו מבינים שגם אנחנו ועוד יותר הילדים, נחיה במציאות שונה, כלומר אם אנחנו קוראים, מתעניינים, מבינים שהמציאות כל כך משתנה, אז אנחנו רוצים גם את עצמנו להכין למציאות הזאת, וגם את הילדים, וכשאני אומרת להכין, זה בעיקר להחליט איפה אנחנו רוצים להיות בתוך הסיטואציות האלה, זה תמיד היה נכון, גם ההורים שלנו, גם הדורות לפנינו אמרו שמה שהיה הוא לא מה שיהיה, אבל אנחנו חיים בתקופה של מהפכות טכנולוגיות מאוד משמעותיות, בטח תכף נדבר על זה, לפעמים לא ניתן להבין מהפכות מתוך המהפכה רק אחריה, אבל ממש אנחנו באיזה גרף אקספוננציאלי כזה, זה גרף כזה שעולה במתינות ואז הוא קופץ, אז אנחנו ממש בקפיצה הזאת, במעלית. ומעבר לטכנולוגיה אנחנו חווים שינוי אקלים מהירים וחזקים, בסדר חברתי חדש, שאנחנו מרגישים אותו פוליטית, כלכלית אפילו, והרבה מאוד אתגרים אתיים. אז כאן אנחנו מתייחסים למה זה מנהיגים ערכיים, לדבר הזה של הערכים. כי בעצם מה זה מנהיגים ערכיים, אם נפרק את זה, זה מה זה ערכים ומה זה מנהיגים, אז מה זה סט ערכים? מה הסט הערכים שאנחנו מזדהים איתו ושנזדהה איתו? אנחנו צריכים בעצמנו לחשוב עתיד כדי להגדיר את הסט הזה בעיניי. מה נכון יהיה או לא נכון לעולם שנחיה בו, שאנחנו כבר חיים בו, אז לא קשה להבין שסט הערכים באמת משתנה, כאילו לאור המציאות, ולגבי הנהגה או מנהיגים, גם אני לא בטוחה שאני בעצמי יודעת עד הסוף, אבל אנחנו כנראה רוצים להשפיע בעצמנו, ושהילדים שלנו ישפיעו כדי ליצור עולם יותר טוב, מה שנקרא אולי תיקון עולם, שזה מושג שטבוע בתרבות שלנו עמוק, אני חושבת גם אם אנחנו לא דתיים, זה תרבותי בנו. אז תהליכים כאלה של חשיבת עתיד או עיסוק בעתיד, הוא הניסיון שלנו להבין מציאות עתידית ולהגדיר עתיד רצוי, ומפתח בעצם את התפיסות שלנו על עצמנו, על הילדים. אז אני רק אגיד כמה מילים לגבי העניין של המנהיגים, שמנהיג זה לאו דווקא מי שיהיה בהנהגה של הממשלה שלנו, אלא מנהיג זה כל אחד במקום שלו, שיכול להשפיע לסביבה שלו, קודם כל על עצמו, שהוא יודע מה הערכים שלו ולאן הוא הולך, ומתוך זה הוא גם יכול בעצם להשפיע לסביבה, ולהדהד כל אחד במקום שלו, במה שהוא טוב בו, באזור הגאונות שלו, בדברים שהוא יכול לסחוף אחריו. אבל בשביל זה הם באמת צריכים גם את החזון, ואת הכלים, את היכולות להתמודד עם החיים, וזה מה שאני רוצה בעצם שאנחנו נחקור כאן. איך הראייה הזאת, איך החשיבת עתיד בעצם יכולה לעזור לנו להכין את הילדים שלנו, לקראת העתיד הלא ידוע הזה. שאנחנו לא יודעים מה יהיה בו. אז איך מתוך מה שאנחנו לא יודעים, איך אנחנו בעצם יכולים להכין אותם אל הלא נודע? כן, אני גם מתחברת לזה שבאמת ההנהגה היא להיות אקטיבי ולבחור, להוביל את הספינה ולא להיות, לא להתנהל בתוכה או להיות מובל בה. בעצם התהליך הזה הוא לא כדי לצפות מה יהיה, אלא כדי לסגל תכונות ולהחליט החלטות של כאן ועכשיו. כדי להגיע כל פעם לניווט הזה שאנחנו מדברים עליו, ההנהגה האישית והקולקטיבית היא כל פעם להגיע למקומות הרצויים ולא להיות מובל למקומות שאנחנו פחות רוצים אותם. לנסות לסגל לעצמנו איזשהו מימד של השפעה חיובית. את נגעת בזה קודם, העניין הזה שכשאנחנו מסתכלים על העתיד זה נותן לנו איזושהי תחושת ערך ומשמעות. מעניין אותי אם חקר העתיד, חשיבת עתיד יכולה לתרום לתחושת הביטחון והעצמאות של הילדים? אני חושבת שתחושת ביטחון ועצמאות נובעות הרבה מאיזה well-being כזה, וזה כן מקדם תכונות של well-being. אנחנו חיים בעולם מאוד כאוטי, הקורונה, המלחמה, אני חושבת שגם אנחנו וגם הם ממש מרגישים על בשרנו שהוודאות היחידה היא השינוי, שזה לא רק משפט כזה, שזה באמת, אז כולנו צריכים הבנה של העולם ושל התפקוד בו, ושלא שמישהו, הביטחון והעצמאות מגיע מאיזושהי יכולת שלא מישהו מלמד אותנו, אלא אנחנו יודעים שאנחנו צריכים איזה self-agency כזה, איזה מתורגם לעברית לפעלנות, אנחנו רוצים להיות בעלי יכולת לשלוט במה שאפשר לשלוט בו ולקבל החלטות, וזה נותן לנו ביטחון, ונותן לנו כוח וכיוון, כמו וקטור. והלמידה היא דבר משמעותי,
אני חושבת שהביטחון נובע מעצם הניסיון להתמודד עם סיטואציות ולפתח את המיומנויות הנכונות לכל סיטואציה, להתמודד עם העולם, עם החיים, עם המציאות המשתנה הזאת. מעולה, אז את ישר מובילה אותי לשאלה הבאה שלי, של איזה מיומנויות אנחנו, כדאי שאנחנו נפתח אצל הילדים שלנו, איזה מיומנויות הם יצטרכו בעולם הטכנולוגי הבא שמגיע, כי אנחנו, אין לנו מושג אפילו מה, איזה טכנולוגיה תהיה. אבל מתוך החשיבה על העתיד, על לדמיין מה הולך להיות שם, איזה מיומנויות אנחנו צריכים שהילדים שלנו שיהיו להם? אז יש מגוון גדול, אבל אני חושב, אני אדבר על המרכזיות שאני חושבת שהן הנכונות. אני חושבת שאנחנו צריכים, עוד פעם, גם הם וגם אנחנו, להיות לומדים תמידיים, ללמוד לאורך החיים, ללמוד כל הזמן, כל הזמן להיות לומדים. ודיברנו על פעלנות, על self-agency כזה, אז להיות בעלי אחריות אישית להתפתחות שלנו, ללמידה שלנו, להתפתחות שלנו, לערכות יחסים, לשמחה שלנו, ל-well-being שלנו. וזה מסלול מעניין בין להרגיש אחריות למרחבי החיים של הילד שלנו כהורים, להיות אחראים על מרחבי החיים של הילד בכל מיני זירות, לבין לתת להם את היכולת לפעול לבד וגם ליפול וגם להיכשל וגם להתבאס וגם לחוות קושי ולהבין שמכל דבר לומדים וכל הזמן צריך ללמוד. זה לא שלמדנו בבית ספר והם ילמדו באוניברסיטה וזהו, הם מסיימו ללמוד ומשהו אחר יתחיל. צריך לסגל את האהבה ללמידה ואת המוטיבציה הפנימית ללמוד, ולהיות בהרבה גמישות מחשבתית, בהרבה mental flexibility כזאת, יצירתיות, כי הם ידרשו לכך. הם נדרשים לזה כל הזמן, אבל הם ידרשו, העולם, לצורך העניין, שוק העבודה העתידי, אני חושבת, תדרוש הרבה מזה. והמעשה החינוכי שלנו, אני חושבת, נובע הרבה מדוגמה אישית, שאם הם רואים שאנחנו גם לומדים ומפתחים כל הזמן את הזהות האישית שלנו ומקבלים זהויות אחרות, לא שאני אמרת את זה מתוך איזה ניסיון על ושמתי וי על כל הדברים האלה, אבל זה התמודדות הורית שלנו, אני חושבת, ומרגישה כל יום מחדש. כמו שזה גם תהיה ההתמודדות שלהם, ללמוד ולראות למה הם מפתחים מוטיבציה כל יום מחדש. אז זה באמת המיומנויות האלה של התנסות והתפתחות מתמדת כל הזמן. וגם לנו הקלפים נטרפים וגם להם, ואנחנו גם לא עד הסוף מבינים את העולם שלהם. עולם כזה שגם מורכב מאוד מרשתות חברתיות, ממשיכה מאוד גדולה למסכים וטכנולוגיה, אנחנו גם מרגישים את זה בעצמנו, וגם אנחנו מתנסים, ואני חושבת שראוי להתמודד עם זה באיזושהי תחושה של סקרנות ושל אי ידיעה, כאילו גם אי ידיעה היא המקום הזה שאנחנו לא בהכרח יודעים הכל, גם על מה מתרחש בחיים שלהם וגם על מה יהיה להם נכון, ואנחנו שם כדי לתמוך בתהליך. אתמול הייתי עם הבת שלי, בת ה-12, היינו בקניון לקניות, וחיפשנו איזושהי חנות. עכשיו, אני מבחינתי הייתי הולכת את הקניון הלוך ושוב 10 פעמים עד שהייתי מוצאת את החנות, אבל היא בכלל בלי להתבלבל, פשוט נכנסה לאתר של הקניון, והסתכלה באיזה קומה החנות. וזה היה לה כל כך טבעי, זה, כאילו אני הסתכלתי על זה, אמרתי, וואלה, כאילו זה בכלל לא משהו שעבר לי בראש, אבל היא כבר... היכולת הזאת זה כבר, זה מובן לה מאליו. כן. ובעיניי, כאילו, התכונה הכי חשובה בחיים, זה לא משנה מה הכלים שאנחנו נשתמש בהם, אבל התכונה הכי חשובה זה העניין של התושייה, של לא להישאר בחוסר אונים, אלא לעשות, לדעת שכל מה שהחיים יזמנו לי, אני יודע להתמודד עם זה, כי יש לי את התושייה. התושייה זה באמת, כמו שאמרת, היצירתיות והגמישות המחשבתית, והעניין הזה של הלמידה, שכל הזמן שאנחנו לומדים, זה רק נותן לנו עוד ועוד כלים, ומעצים לנו את התושייה. אנחנו בעצם יותר סומכים על עצמנו, שאנחנו נדע להתמודד. זה בעצם מה שזה אומר, התושייה, של לא ליפול לחוסר אונים. וגם זה מכוון אותנו לזה, שזה שם אותנו באיזה מקום, לאו דווקא שמלמד אותם, אנחנו גם לומדים מהם המון, אנחנו ברשת איתם, חלק מרשת גם משפחתית גדולה וחלק מרשת חברתית, ואנחנו לא בהכרח בתפיסה הזאת, אנחנו אלה שצריכים להקנות להם את הערכים וללמד אותם, אלא גם להיות מאוד פתוחים ללמוד מהם ולהבין את העולם שלהם ולקבל את הערכים שלהם. אני מרגישה שממש לומדת מהם, לומדת מהם לא פחות ממה שאני מעבירה. זה בטוח. כאילו, אני ממש מרגישה שהילדים שלי עושים לי בית ספר בהורות.
אבל אני חושבת שהתפקיד שלנו, היכולת שלנו גם להסתכל קצת על הדברים מלמעלה, ולשקף להם את הדברים האלה ולנווט אותם. למשל זה שאתמול הבת שלי ככה פתרה את הדברים, ואני אומרת לה, וואי, איזה מדהים, השתמשת פה בתושייה, אז עצם זה שאני נותנת לזה את השם ואת הערך, אז היא מבינה ויודעת מה לפתח. כאילו, ברגע שיש לזה שיום, אז הדברים מתיישבים אצלה יותר טוב, ויודעת שיש לה תושייה, אז היא כבר יודעת לסמוך על עצמה. זה מעלה לה את הביטחון העצמי. כן, וגם נגיד את נקטה דוגמה של שימוש בטכנולוגיה, באמת, כביכול מימי הביניים, כן, להסתכל על אינטרנט ולראות באיזה קומה זה נמצא, אבל היכולת להיעזר בטכנולוגיה הופכת להיות בשנתיים האחרונות משהו שהוא לאין שיעור שונה ממה שהכרנו, ולא רק, הבינה המלכותית זה רק פלטפורמה אחת שמתחילה איזושהי עידן טכנולוגי חדש, אז היכולת הזאת גם להבין איך אני משתמש כדי באמת להיעזר כל הזמן, או לעשות את המיטב באמצעות מה שיש לי, זה משהו שאנחנו כזה, כן, אנחנו ביחד בזה, אנחנו ביחד בלמידה הזאת, ככה אני מרגישה. כן, אז הזכרת כבר את הבינה המלאכותית, שבאמת כשאנחנו מדברים על העתיד, אז זה הדבר הראשון שחושבים עליו, הבינה המלאכותית שהשתלטה על החיים שלנו עכשיו, אני מניחה שהיא תשתלט יותר, אז יש הרבה חשש מההשפעה של הבינה המלאכותית על עתיד האנושות. אז מעניין אותי מה את חושבת, אם יש ממה לחשוש. אני עוסקת בזה המון, בעצם מאז נובמבר 22, ש-ChatGPT יצא, זה לא היה בינה מלאכותית לפני, אבל הקמתי באמת איזו קהילה מאוד גדולה של חוקרים שמשתמשים ביחד, שמבינים ביחד איך משתמשים בבינה מלאכותית, גם על ההשלכות שלה, ובאמת אלפי חוקרים ביחד, ואני קודם כל, כשמדברים איתי על חשש, אז אני אומרת, רגע, לפני החשש, צריך להיות פה מימד אדיר של התלהבות גם. אנחנו באמת חיים כרגע בתקופה ממש מטורפת. אנחנו תהליכים שהיו לוקחים לנו זמן מאוד ארוך, מתקצרים בסדרי גודל. לא מדברת רק על מחקר, נגיד בתחום שלי, גם אפשר להצביע על כמעט כל אזור שאנחנו עוסקים בו, אבל המחקר גם מתקדם בצורה שלא הכרנו כמותה, והיכולת ליצור נעשתה מאוד זמינה, מאוד פשוטה, גם ליצור תוכנות, כל אחד בבית יכול, ליצור תוכן, ליצור אינטגרציה בין כל מיני דברים שהיה קשה לעשות, והיצירה היא אינסופית, ורוב התהליך היצירה הזה, או רוב ההתקדמות הזאת, הולך באמת לפתרון בעיות אמיתיות, וזה כאילו יש באמת התקדמות משוגעת בשנתיים האחרונות, וזה מלהיב ומפעים לפני שמדברים על חשש ועל קושי שתכף מדבר עליו. הרבה בעיות בריאותיות בפריצת דרך. הבינה המלאכותית היא רק פלטפורמה, כאילו היא מאפשרת לכל מיני מהפכות לקרות. נגיד התחלתי לכתוב ולהתראיין ולדבר על Human Augmentation, אני תרגמתי את זה כתייצום אנושי, שאנחנו נוכל לעשות הרבה יותר בעצמנו עם משאבים, יותר משאבים מוגבלים, אבל זה הולך להיות מוטמע בגוף שלנו, במרחב שלנו. אז נכון, זה מעורר גם חשש, אבל זה מעורר גם הרבה התלהבות, כי נגיד, סתם לדוגמה, כדי לעשות את זה יותר קונקרטי, אז אנשים עם מוגבלות תנועתית יכולים ממש כבר לנוע במרחב עם שלדים חיצוניים, וזה נכנס דרך אגב בהתחלה דרך מוגבלות, אבל אחר כך גם לאנשים בלי מוגבלות, ממשקי מוח, מחשב מאפשרים דברים באמת משוגעים, כמו נוירולינק של אילון מאסק והנדסה גנטית, ובאמת הרשימה מאוד ארוכה. אז לפני שמדברים על חשש, ויש חשש, קודם צריך להזכיר שיש כאן פריצות דרך מלהיבות מאוד מאוד. דיברת על העניין של התנועתיות, כאילו זה הופך את האנשים להיות סטיב אוסטין? סוג של נגיד ברשתות החברתיות התחילו עכשיו להיות דוגמאות של אנשים עם אקסוסקלטונס כאלה, כמו זה סתם, זה דוגמה, כן, אבל שלט חיצוני, הם שמים אותם גם לא רק בגלל מגבלה תנועתית, אולי חלק עם בעיות, נגיד ראיתי מישהו שיש לו בעיות ברכיים מאוד קלות, ואז זה כמו אופניים חשמליות, כן, אנשים שרוכבים על אופניים רגילות עברו ועוברים לאופניים חשמליות, אומרים וואו אני מפדל נורא מעט וזה מקדם אותי המון, אז ככה גם בתנועה בהליכה, בעליית מדרגות, ראיתי סרטונים פשוטים של אנשים שצריכים לעבוד פיזית, אם נגיד להרים מסעות כבדים, אז יש עזרים שמאפשרים להם להרים דברים הרבה יותר כבדים ממה שהם היו מסוגלים לפני. זה דוגמאות כאלה שנכנסות לחיים שלנו, שחלקם נובעים מזה שיש בינה מלאכותית, שהיא מאפשרת המון המון דברים, היא מאפשרת רובוטיקה ברמה שלא הכרנו, אז כן, סוג של. אבל את צודקת שיש גם המון המון חשש, כי זה נכנס
ועושה מהפכה, ויש לזה המון דאונסיידס, שצריכים להיות ערים להם, וצריכים קודם כל להבין אותם, וגם לא רק להבין אותם כאנשים, אלא גם להבין אותם כחברה, ולפתח חשיבה מאוד ביקורתית. אז אם דיברנו מקודם על מיומנויות שצריך, אני חושבת שזו מיומנות מאוד מאוד נדרשת. דיברנו על זה שאנחנו לומדים כל הזמן, ומפתחים אוריינויות חדשות, נגיד אוריינות בינה מלאכותית לא הייתה לפני, אבל עכשיו אנחנו נדרשים לפתח אוריינות בינה מלאכותית, אבל אנחנו גם נדרשים לפתח חשיבה ביקורתית ברמה אחרת ממה שהכרנו, להבין שיש דיפ פייק, שמה שאנחנו רואים הוא לא בהכרח באמת קרה, או שאפילו היה סרטון בחודש שעבר, של אנשים ששמים משקפי מציאות רבודה, וניגשים למישהו ברכבת, ואומרים, אני מכיר אותך, אתה כתבת על זה וזה, ואנשים באמת חושבים שהם מכירים אותם, אבל לא, זה פשוט זיהוי פנים, וגוגל פשוט כנראה על האנשים האלה מביא למשקפיים היכרות עם אנשים. אז נדרש מאיתנו כנראה בהתנהלות העתידית, יידרש מאיתנו מימד אחר של חשיבה ביקורתית. אז יש התלהבות ויש חשש, וצריך פשוט כלפי הילדים וגם כלפי עצמנו להבין את זה, להבין את המציאות המשתנה שלהם, להבין את המציאות המשתנה שלנו, ועוד פעם לפעול לפי מה שנכון לסט ערכים שלנו בתוך המציאות הזאת. איך, לא יודעת איך, אבל אולי אל תדעי לענות על זה, איך בינה מלאכותית יכולה לתמוך בהתפתחות האישית של הילדים? אז אני אתחיל לענות על זה עוד פעם, וכמו שעניתי על השאלות הקודמות, גם זה שקודם כל אנחנו צריכים להבין איך זה תומך בהתפתחות שלנו. אולי לפני שאנחנו שואלים איך זה תומך בהתפתחות של הילדים, וגם להבין מה זה עושה לנו. זה לא כזה הרבה זמן מאז שהתחלנו להשתמש, אולי חלקנו יותר, חלקנו פחות, אבל אני משתמשת יחסית הרבה, ולפעמים אני צריכה להגיד לעצמי, אוקיי, רגע, תתרחקי מזה, כי יש כרגע משהו אחר שאת רוצה לייצר, או גם תשתמשי בזה במקומות הנכונים, ואל תשתמשי במקומות הנכונים בזה. אז קודם אנחנו צריכים להבין איך זה תומך בהתפתחות שלנו. הרבה אנשים עושים בזה כבר היום שימוש יומיומי, גם בהתפתחות אישית, החל מניהול משימות, ועד כל מיני כלים שאנשים צריכים ליומיום שלהם, גם לא קשור לעבודה אפילו, אבל בטח ובטח שדברים שקשורים לעבודה, שמשתנים מאוד. אז כלפי הילדים גם אנחנו צריכים להבין שהם משתמשים, והם משתמשו יותר ויותר גם בלימודים, וככל שהלימודים יישארו יותר מאחור, אז ברור שהם משתמשו, כי זה מקצר זמנים בטירוף, אז למה לא להשתמש? אבל גם לא רק בלימודים, נגיד השבוע גם עוד פעם הייתה איזו כתבה שהתפרסמה, שנער, די מקרה די מזעזע, שנער שהתאבד אחרי שהוא היה במערכת יחסים, עם דמות שהוא בנה אתר שנקרא Character AI, וזה אתר מאוד מאוד פופולרי, ממש פופולרי מאוד בקרב בני נוער, בעיקר בארצות הברית, ואם מסתכלים על זה, אז לבינה מלאכותית נגיד יש יכולת די מיידית להפיג בדידות, אז נגיד שמסתכלים על מה זה עושה לגיל השלישי, אז יש שם דברים מקסימים שקורים, עוד פעם, כל מיני דברים גם יש להם דאונסיידס, אבל גם דברים מקסימים, כלומר יש תמיכה מאוד חזקה בהפגת בדידות בגיל השלישי, גם לפעמים בשילוב עם רובוטים, עד כדי כך ששמעתי סיפור שמישהי מבוגרת התקלקל הרובוט סתם, הוא לא עשה טוב תנועות, מין תנועות עם הראש, והגיע הטכנאי להחליף לה את הרובוט, ואמר, הביא לה רובוט חדש, ואמר, אני מעביר את כל התוכנה לרובוט הזה, זה בדיוק, הוא יכיר אותך ויזהה אותך וידבר איתך, ויזכיר לך לקחת את התרופות בדיוק כמו שהרובוט הקודם, פשוט ניקח את זה למעבדה ונתקן, אבל את מקבלת חדש, והיא לא הסכימה. היא אמרה, לא, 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 אל תיגע, אני יכולה להתמודד עם זה שזה, כאילו לא עושה את המחוות ראש ה... אז זה מראה שהדרך שלנו להתמודד עם המציאות בכל מיני אופנים משתנה, ולפעמים, כמו שאמרתי, לפעמים נורא נורא לטובה, כמו בגיל השלישי, לפעמים מביא אותנו למצבי קיצון, כמו המקרה הזה של ההתאבדות. לפעמים מאמן אותנו, לפעמים זה יכול, אולי נגיד, אם נסתכל על קרקטר, שמעתי כבר המון המון סיפורים של כל מיני דברים, של נערה שרוצה להיות פסיכולוגית, ויש לה שלושה מטופלים בקרקטר AI, שהיא מתאמנת עליהם, או לפעמים זה עוזר להתאמן על מערכות יחסים חברתיות, כל עוד שבסופו של הדבר אנחנו מקיימים מערכות יחסים חברתיות, בריאות, נכונות, ושם התפקיד שלנו כהורים ליצור את הקרקע הזאת של להשתמש נכון ומוגבל בטכנולוגיה, וליצור כל מיני דברים אחרים. אני חושבת שיהיו לזה כל מיני השלכות של דברים שאנחנו חווים גם מרשתות חברתיות, אז
לפעמים אנחנו פותרים בעיה אחת ויוצרים כל מיני בעיות חדשות, אבל היא לגמרי יכולה לתמוך בהתפתחות אישית, ולפעמים גם זאת לא השאלה, כלומר, היא תהיה חלק מההתפתחות האישית. יהיה לנו איזה סוכן, כמו סוכן אישי כזה, שיכיר אותנו, יכיר אותנו וילמד אותנו, וידע לעזור לנו במקומות הנכונים. ואני חושבת שיהיה לו תפקיד משמעותי בהתפתחות האישית שלנו. וכבר היום, דרך אגב, אני מזמינה אנשים לעשות ניסוי, לדבר עם אחד הכלים המרכזיים בשוק, עם ChatGPT, עם קלוד, עם, לא משנה, עם ג'מיני, לא משנה מה, אבל כן, לעשות את הניסוי הזה של להיעזר בו גם לדברים שהם לא למטרות, למטרות שברור שאפשר להיעזר בו, כמו כתיבת קוד, כתיבת תוכן, ייצור תמונות וכו'. להיעזר בו להעלות לו איזה דילמה או להעלות איזה סוג של רצון להתפתחות אישית ולראות לאן זה לוקח. מהתנסות אישית וגם מלשמוע התנסויות, יש בזה משהו מאוד משמעותי. לפני שבועיים, שלושה, משהו כזה, אני הייתי בדאון ממש, ודיברתי עם ChatGPT, כתבתי לו, אני ממש בדאון, והסברתי לו את הסיטואציה וזה, והוא פשוט כתב לי טקסט מעודד שערים אותי במיידי, זה היה מטורף, ממש, כאילו, פשוט ישר העלה לי חיוך על הפרצוף, כי הוא כבר, הוא מכיר אותי, הוא יודע מה אני עושה, וישר ידע להגיד לי בדיוק את המילים שהייתי צריכה בשביל להרים אותי. דרך אגב, בעולם הזה של בריאות הנפש, יש התקדמויות די משוגעות בתחום הזה, יש גם כלים, לא ניכנס לכל מיני כלים, אבל יש כלים יותר ספציפיים לזה, לצמיחה ב-well-being, אני עוד לא אומרת טיפולים, גם את זה יש, וגם במלחמה כאן בארץ, היה כאן איזה ניסיון לעשייה מאוד ענפה בתחום הזה, כי המדינה הייתה צריכה טיפול, גם בפוסט-טראומה וגם בבעיות נפשיות בסקייל. זה עוד לא לגמרי שם בכל המקרים, אבל יש לגמרי כלים מאוד מאוד חמודים שעושים עבודה ממש טובה. PI נגיד, זה כלי ישן, בטח יש עוד חדשים שהתנסיתי בו, אבל לי יש קבוצת חוקרים, ויש לי עמית שיש לו את קבוצת השלישי המלאכותי, מאוד מעניינת בכל מה שקשור בבריאות הנפש. אז התפתחות היא לא רק בריאות הנפש, כן? היא התפתחות בכל מיני מובנים, אבל כאילו אם כבר נכנסנו לדבר על זה, אז גם שם יש התקדמות מאוד משמעותית שם, וזה מעלה גם את השאלה הקודמת שלך, את החשש, כאילו זה אף פעם לא רק הזדמנויות, זה תמיד מביא גם אתגרים. שנתמודד איתם. יש לך איזושהי דוגמה קונקרטית להטמעה מוצלחת של מערכת AI במערכת החינוך? כאילו משהו שכבר משתמשים איתו באיזשהו בית ספר, באיזושהי מערכת כזאת שמקדמת באמת ערכים ומנהיגות? אני חושבת שרוב ההתנסויות שהיו עד היום הם קודם כל אורייניות כאלה, אבל אני עובדת עם מערכת החינוך לא מעט זמן בשבוע שלי מוקדש לזה, ויש, כן, יש התקדמות ששם בנושא הזה מאוד משמעותית, גם של תמיכה פרסונלית, כמו שדיברנו, כלומר, למידה פרסונלית של מערכת החינוך, שתוכלה ללוות כל אחד מהמקום שהוא נמצא בו כדי לפתח אותו, גם מבחינת ידע, גם מבחינת מיומנויות שדיברנו עליהן, וגם מבחינת ערכים. אז אני יכולה למצוא דוגמאות קונקרטיות אולי, אבל כאילו אני חושבת שגם אם אנחנו, יש לנו המון ביקורת על מערכת החינוך הנוכחית, היא לפחות, היא בכיוון הזה, היא רוצה להגיע לשם. אני נגיד מזמינה את מי שזה כן מעניין אותו לעקוב אחרי המכון לבינה מלאכותית של אגף החדשנות של משרד החינוך, וכל מי שרוצה להתנסות, אפשר להתנסות בכלים באמת הכי פשוטים, מה זה פשוטים? זה לא כזה פשוט, אבל הכלים הבסיסיים של ChatGPT וקלוד ומייקרוסופט נותנים הרבה פעמים תמיכה מחשבתית בכל פעילות. אני לא רוצה להוריד לך מהעסק, כי את אלופה, וזה לא, אף פעם לא יפגע בערך שלו, אבל כל מי שמתכנן פעילות ערכית, מנהיגותית לילדים, לבני נוער, כדאי לו ממש להתנסות בעבודה עם הכלים האלה. הם מפתיעים הרבה פעמים ביכולת שלהם באמת להביא רעיונות כל כך טובים, נכונים, מדויקים. אני רוצה להתחיל להיות יותר פרקטית, דיברנו פה גם על העניין של החשיבה העתידית, וגם על הכלים. אז
איך ההורים יכולים להטמיע חשיבה עתידית בתוך החינוך בבית? אז קודם כל, זה בכלל איך הורים יכולים להטמיע משהו בבית. הרבה פעמים אני חושבת זה סביב מה שהם עצמם עושים, או מה שמעניין אותם, או מה שהם מביאים לשיח המשפחתי. כי אם הם יביאו לשיח נושאים שקשורים באיזושהי ראייה באמת עתידית מעניינת, אפילו של אפשר להתייחס למשפחה כאל ארגון, ולהתייחס להתפתחות הארגונית הזאת, מכל מיני בחינות, מבחינת המשאבים של הארגון המשפחתי, מבחינת המערכות יחסים, מבחינת כאילו כל מיני דברים, ואז הילדים רואים איך אנחנו מתייחסים לזוגיות, למשפחה, למערכת יחסים איתם. הרבה פעמים זה פשוט להגיד להם, מתוך התהליך המחשבתי שלנו, מה אנחנו רוצים ומייחלים. כלומר, לצורך העניין, אם אני עושה צעדים פיננסיים, אז אני חושבת שנכון לדבר עם הילדים עליהם. השקעות, נדלן, שוק ההון, לא משנה. אני לא לוקחת את זה רק לצד הפיננסי, תכף ניקח את זה גם לצדדים אחרים. אבל כן אני חושבת שזה צריך להיות בשיח עם הילדים, להבין, כאילו, להראות להם שיש כאן איזה חשיבה מתקדמת של מקום רצוי, של תכנון, של התנהלות אחראית, של המון המון דברים שדיברנו עליהם בחצי שעה האחרונה, וגם להציע להם להיות שותפים בזה, להתחיל בצעדים האלה. אז זה בהקשר הזה, בהקשר בריאותי בטח, וגם דוגמה אישית של איך אני שומר על הגוף שלי, על התזונה שלי, על בעצם בכל מימד שהוא, ההטמעה הזאת של חשיבה היא קודם כל, או של ההתנהלות הזאת היא קודם כל בנו, ואז בהם כשותפים, כי הם שותפים בתוך התא המשפחתי, בתוך הרשת הזאת שאנחנו בונים, הרשת שלנו איתם, שלהם בתוך הקהילה, שלהם בתוך המדינה, פשוט לפתח את השותפות הזאת, גם בשיח וגם במעשים. אם אני עכשיו, נניח, היפותטית, שאני לא מישהי שמתורגלת בלחשוב על העתיד ולתכנן את העתיד וליצור חזון, אז אני כאימא, יותר קשה לי גם ללמד את זה את הילדים שלי. מה הצעד הראשון, או הצעדים הראשונים, שאני צריכה לעשות קודם כל בשביל עצמי, כדי להתחיל לחשוב על העתיד וליצור לעצמי את החזון הרצוי, ואחר כך, מן הסתם, ברגע שאני אדע מה הצעדים הראשונים, מה הצעדים שאני אוכל להראות לילדים שלי. אז הייתי אומרת שזה התנסות. זה התנסות גם שלא מצריכה יותר מדי דברים. אני חושבת שאנחנו צריכים לקפוץ למים ובעצם לפתוח את הערוצים דרך התנסויות, דרך שיחות, לפעמים דרך עזרה, שאנחנו אומרים, אוקיי, זה מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים להתחיל בדרך הזאת, אנחנו נעזר. מקודם דיברנו על זה שאנחנו נעזרים בכלי בינה מלאכותית, אבל אנחנו כמובן יכולים לעזר גם במומחים, בתהליך התפתחות אישי שלנו. אז כמו כל דבר במוח שלנו, ברגע שפותחים ערוץ ומזרימים בו אנרגיה, כאילו לצורך העניין מים או נוירונים, אז הערוץ הזה נפתח, וככל שנזרים בו יותר, הוא יהיה יותר משמעותי. זה ממש, רואים את זה גם במחקרים של מוח. יש אזורים שהם אחראים לחשיבת עתיד במוח, דרך אגב נורא מעניינים, כי יש חשיבת עתיד אפיזודית, זה חשיבה שלנו בתוך סיטואציה מסוימת, ויש חשיבת עתיד סמנטית, זה ידע כללי כזה או משהו מאוד נרחב על העולם, ויש מקרים פתולוגיים מעניינים שאזור מסוים נפגע, נגיד למישהו נכנס מות למוח באזור מסוים, ונפגעת לו נגיד רק חשיבת עתיד אפיזודית. כלומר, יש אזורים במוח שאחראים לדבר הזה, ואנחנו יכולים להכתב אותם בעזרת התנסות. סליחה שאני הלכת. לא, זה מרתק, בעיניי זה מרתק הדבר הזה. אז האקטיבציה הזאת היא קורית כמו כל אימון רגיל, כאילו אנחנו, זה עבודה שבהתחלה מתחילים קצת באופן מעושה, להגיד אוקיי, זה חשוב לי, אז אני עושה את זה. אז אני אקדיש לעצמי את הזמן הזה, לא יודעת מה, במסגרת את הטיפול שאני אמצא בו, או במסגרת התפתחות מקצועית, או במסגרת התפתחות אישית או משהו כזה, ואז אני מכניס את זה גם הביתה, כי זה כבר חלק מהטבע שלי, חלק מהדרך שלי. ואותו דבר עם הילדים, אז לפעמים זה יעלה בשיחה, כי זה מעסיק אותי ואני רוצה לשתף את הילדים, ולפעמים אני אגיד, אני רוצה להעלות נושא לשיחה בארוחת הערב היום, שהוא כזה, שהוא מתאים.
או בשנת מצוות עם שבית, לא? או שאני אגיד, כן, זה חשוב לי, ולכן אני מקדיש את השנה המשמעותית הזאת של שנת מצוות ללעשות כל מיני תהליכים, ובחלקם זה תהליכים כאלה. אני יכולה להגיד לך שהרמתי להנחתה, אז בתוכנית שלי באמת אנחנו קודם כל מתחילים עם חזון. חזון קודם כל לשנה הקרובה, של מה אנחנו רוצים שיקרה בשנה הזאת. וממש יש תהליך מאוד מובנה של איך ליצור את החזון, כרגע רק לשנה הקרובה, אבל ברגע שאנחנו יודעים ליצור חזון לשנה הקרובה, אחר כך אפשר גם להשתמש באותם כלים ולהרחיב את זה הלאה לשנתיים, חמש, עשר וכן הלאה. אז הרמת לי, תודה. שמחה. יאלי, אני רוצה רגע לסכם את כל מה שאמרנו, כי זה הייתה בעיניי שיחה מרתקת, ואני בטוחה שאנחנו יכולות גם לשבת פה עוד, אני יודעת שאנחנו יכולות לשבת פה עוד שעות רבות, אז אני רק ככה רוצה לחזור רגע על כל הנקודות שאת אמרת מבחינת המיומנויות והאיכויות והערכים שאנחנו רוצים לתת לילדים שלנו היום, כדי שהם יוכלו להתמודד עם העתיד הלא ידוע שיגיע. אז קודם כל את דיברת על העניין של הלמידה, שכל הזמן ללמוד, ולפתח בתוכנו גם את הסקרנות וגם את היכולת ללמוד. ופה אני חייבת להגיד משפט של סוקרטס, שסוקרטס אומר שחוכמה אמיתית היא לדעת שאינך יודע, או לדעת שאינך יודעת. ובעצם מה שסוקרטס אומר זה שבשביל שאנחנו נהיה חכמים, אנחנו צריכים כל הזמן להיות בלמידה. ובשביל שנהיה בלמידה, אנחנו צריכים להיות בסקרנות ובענווה, לדעת שאנחנו יכולים ללמוד מכל אחד, וזה אומר גם ללמוד מהילדים שלנו, שזה לא אנחנו שצריכים בהכרח ללמד אותם, אלא זה הרבה פעמים הם מלמדים אותנו. אז זה העניין של הלמידה. דיברת על גמישות מחשבתית ועל היצירתיות, ואני הוספתי פה את העניין של התושייה, ודיברת על העניין של החשיבה הביקורתית, שאנחנו צריכים לדעת שלא כל מה שאנחנו רואים, ולא כל מה שאנחנו שומעים, ולא כל מה שאנחנו קוראים, זה בהכרח אמת. אנחנו צריכים להפעיל פה לדעת, להפעיל את החשיבה הביקורתית שלנו, והדבר הכי חשוב זה העניין של הדוגמה האישית, שכל דבר שאני שאלתי אותך על הילדים, אמרת רגע, קודם כל בוא נראה איך אנחנו עושים את זה אצלנו. אז זה באמת העניין של הדוגמה האישית, של אם אנחנו נפעל לפי הערכים שלנו, ונלמד כל הזמן, ונהיה בגמישות מחשבתית, וביצירתיות, ובתושייה, ונפעיל את החשיבה הביקורתית שלנו, אז זה גם, הילדים שלנו ילמדו את זה מאיתנו. אני רוצה להוסיף לנו עוד משהו, כי אנחנו מדברים כאן על הרבה דברים שנשמעים כמו צריכים, אז אני רוצה להוסיף חמלה. כן, כי אני חושבת שכאילו צריך גם להיות כאן באיזשהו מימד של חמלה כלפי עצמנו בהתנהלות הזאת באמת עם העולם המשוגע שאנחנו חיים בו, וגם חמלה כלפי הילדים, כי זה דברים שיבואו אם הם ינבעו באופן טבעי ויקרו, יתהוו. אז גם הייתי מוסיפה כאן איזושהי, גם לעצמי אני אומרת, כן, להיות באיזושהי חמלה כלפי עצמנו שהדברים יקרו בזמן הנכון, בדרך הטבעית, באופן שהם אמורים לקרות, ולתת לעצמנו באמת את ה... לא רק להיות מתוך הצריך הזה, אלא באמת להיות מתוך איזה מקום, באיזשהו מקום שזה יתעורר כי פתאום נרצה, כי זה כאילו יהיה משהו שישמח אותנו, שיהיה מתוך... מתוך תשוקה. מתוך השתוקקות, בדיוק, תשוקה. חצי דקה על חשיבה ביקורתית, ואיך אנחנו מפתחים חשיבה ביקורתית? לומדים, מסתכלים, ואני חושבת שברגע שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים לפתח חשיבה ביקורתית, אז אנחנו נראה דוגמאות של איך היא צריכה להתפתח. זה יעניין אותנו, אז פתאום נעקוב אחרי זה, או נצרוך יותר ידע כזה שיסביר לנו, בעצם ייתן לנו את האוריינות הזאת שדיברתי עליה, ויסביר לנו איך אנחנו צריכים להתייחס לדאטה, ואיך אנחנו בעצמנו מגנים על הדאטה שלנו. דרך אגב, יש גם כל מיני דברים... יש מקרים לא פשוטים של נגיד תמונות של הפשטה שבני נוער עכשיו צריכים להתמודד איתם, של תמונות שהם עלו לרשתות חברתיות, ואז מגלים תמונות שמישהו איבד אותם ב-AI, וכביכול הם תמונות של רום נגיד, או דברים כאלה. אז אנחנו צריכים ללמוד על העולם הזה שמשתנה גם, כי, וככל שהמוח שלנו והלב שלנו יהיה פתוח להסתכל על כל מיני דברים, אנחנו... נדע איך להתמודד איתם, ואז נגיד, נפתח איזה יכולת כזאת להגיד, אוקיי, זה, אני לא תמיד סומך על זה, וזה יכול להיות כאן, אבל עוד פעם, לא הייתי רוצה ליצור איזה דור של חשדניסטים, אלא באמת דור מודע לעצמו, מודע למציאות המורכבת. אז התשובה היא ללמוד, עוד פעם חוזר לזה, כאילו, עוד פעם חוזר ללמידה, ולחשוף את עצמנו.
גם יש, שמעתי אנשים שאומרים, זה לא בשבילי, אני לא יודע, לא מבין בזה כלום, לא רוצה לשמוע. זה בסדר, אני לגמרי מכבדת את זה, אבל זה יבוא לפתחנו גם אם אנחנו לא רוצים. גם אם אנחנו אומרים, אני לא משחק את המשחק הזה של בינה מלאכותית, אבל אנחנו עדיין משחקים את המשחק של לקרוא עיתון, או לשמוע חדש, כאילו... או לראות סרטונים של פוליטיקאים, או כל מיני ידוענים, כן. שאנחנו לא יודעים אם גם זה... גם אם אנחנו אומרים, אני לא רוצה באופן מודע להיות במשחק, כאילו להפעיל את זה, אני עדיין... כאילו צריכה להבין את המציאות סביבי, עדיין צריכה להבין שיש דברים שהשתנו, וזה לא דברים שאנחנו מכירים מלפני זה, ואנחנו צריכים לכן לפתח סט חדש של ציפיות, סט חדש של, של, של ערכים גם סביב הדבר הזה. זה בעיקר כמו שאני מבינה את זה, לדעת שיש דברים שהם אפשריים היום, שלא היו אפשריים פעם. כמו למשל, לראות פוליטיקאי מדבר, ולהבין שזה לא בהכרח שהוא מדבר. שזה יכול להיות נכון. סרטון של בינה מלאכותית שמדובבת אותו. הרבה דברים אפילו יותר משמעות, כאילו גם נגיד היה איזה כתבה על CEO, איזה מנכ״ל שקיבל, או איזה חברה, אני לא זוכרת בדיוק את כל הפרטים, אבל הייתה שיחה בקולו של סמנכ״ל הכספים, שאומר לבן אדם סוים, תעביר כסף לכך וכך, והוא העביר את הכסף הזה, כי הוא קיבל בעצם שיחה מבן אדם שהוא מכיר, ונתן לו הנחיה, וזה היה דיפ פייק, זה היה AI שהעביר את הכסף הזה למקור לא, לא נכון. אז עוד פעם, אי אפשר לחיות באיזה חשדנות משוגעת כל הזמן, אבל באמת העולם משתנה, וזה רק ההתחלה. כן, לא דיברנו על כל מיני התפתחות עתידיות נוספות, זה ממש ממש הקצה, ואני חלק מאנשים שמעורבים בזה שאנחנו צריכים הגנה מפני הדברים האלה, אנחנו צריכים רגולציה, אנחנו צריכים בינה מלאכותית אחראית, אנחנו צריכים יכולת לדעת מה מיוצר או לא מיוצר מבינה מלאכותית, זה לא תמיד אפשרי כבר, אבל לגמרי אנחנו צריכים לצפות ממי שאמון על רגולציה ועל שמירה של סדר ציבורי, לשמור על הסדר הציבורי החדש. תודה יעל, הייתה שיחה מרתקת, ונראה, אולי עוד נזמין אותך לעוד שיחות בהמשך בעתיד, נחשוב על העתיד, אז אולי נזמין אותך לעוד שיחות, ככל שאנחנו נתקדם. תודה רבה על כל הכלים שנתת לנו, ועל כל העברות, ולהתראות בשבילים, יעל. לגמרי. אצלנו זה אמיתי, אנחנו באמת מתראות בשבילים. תודה, שבית. אם אתם רוצים ליצור קשר עם דוקטור יעל צורי, בתיאור הפרק נמצא הקישור ללינקדין שלה. אם אתם סקרנים לגבי התוכנית המיוחדת שלי לשנת מצוות משמעותית, אז אני שמה לכם גם קישור למידע עליה. אם אהבתם את הפרק, שתפו אותו עם חברים, עשו לייק, סאבסקרייב, וכל מה שיעזור להפיץ את זה הלאה. מזמינה אתכם לשתף אותי בתגובות, לשלוח לי שאלות. את הפרק ערכה מיכל אבן, אני שבית ליפשיץ, אתם מאזינים לפודקאסט של בשביל החוויה, אירועים בדרך אחרת. תודה שהייתם איתנו, להתראות בפרק הבא.